אצלנו ואצלכם, זה שני גישות שונות לחלוטין. אצלכם מלמדים את הילדים שהאבולוציה והאדם בא מקוף, אבא שלך שימפנזה, אמא שלך אורנגוטן, ופתאום נפל להם הזנב, פתאום הפה התחיל, עשו להם גשר והתחיל להתיישר הלסת, פתאום התחילו לחייך, פתאום השתילו להם בפנים שבב והתחילו לדבר, ובקיצור המערכות מתקדמות, ווואלה העולם הולך ומתקדם ואנחנו בשנות ה-2000, וואלה במאה ה-20, טסים! יוצא אם כן, אומר לו הרב, אצלכם הילד מבין, אני יותר טוב מאבא שלי, כי כמה שאני יותר מתרחק מהקוף, אני נאור, אבא שלי קרוב לקוף. אז אתה קרוב לקוף, אז הילד שלך מזלזל לך. אצלנו בתורה מלמדים שכמה שהדורות הולכים קדימה, הם הולכים הלוך וחסור. כי כל מי שאחורה הוא יותר קרוב לדורות הקודמים, לצדיקים, עד אברהם אבינו. אז אצלנו כל ילד מעריך את אבא שלו, וואו, אבא שלי שייך לדור ההוא. אז אצלנו מעריכים. מה אתה רוצה? זה מה שיוצא מקוף. התוצאות של קוף זה התוצאות. שאנחנו נבין רבותיי שכשיש תורה זה שכל טוב בכל עושיהם, שיש תורה זה המדריך הכי נכון לאדם בחיים חיותו איך לחיות, חיי בית, משפחה, עבודה, חברים, חברה, איפה שאתה רוצה, הכל בכל מכל כל כאן מונח, יותר מה שקראתי לפניכם כתוב בו, זה כל נמצא פה בתוך הספר הזה. כל אחד צריך לדעת רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא אומר חוקה חקקתי גזירה גזרתי אין לך רשות לערער אחריה, זה נועד במיוחד בשביל שלא תבין, כדי שתקבל שכר שעשית את הדברים מתוך אמונה. כי אם היית מבין מה החוכמה, למה אני צריך לתת לך שכר, על מה ועל מי, אתה הבנת בדעתך לבד ולא מגיע לך זה שום שכר. שאתה עושה את זה אפילו שאתה חושב שזה טוב אתה לא עושה כי השם אמר, או שאתה חושב שזה לא טוב אתה כן עושה שהשם אמר, או כאן מגיע לך שכר, כאן התעלית על עצמך, כאן הגעת באמת למדרגה כזאת של אחד שמסוגל להיות גיבור, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו.